מצד אחד זה אולי נכון שלכל סיר יש מכסה. מצד שני, מה אם אני בכלל לא סיר? בכל מקרה, מה שבטוח, יש לי עתיד בתור מארגנת חתונות. וקאי? קאי זה דווקא חמוד. סתם שתדעי, היה לי ממש כיף איתך לארגן את החתונה. אוקיי, א', אני ארגנתי אותה לבד ואתה רק עזרת לי. וב', באמת היה כיף, אתה ממש אחלה. אחלה? אז את כבר לא סובלת אותי? לא. סתם שתדעי, שמעתי שאומרים שלהתנשק מיד אחרי החופה מביא מזל טוב. אז חבל שנפספס את זה, לא? חיפשתי אתכם! בואו נרקוד! וואו!